טוב לכם. ועדת השרים לחקיקה אישרה היום את החוק שמאפשר את החזרת חבר הכנסת ליצמן לתפקידו. טוב, לא ממש לתפקידו הקודם, שר הבריאות, אלא לתפקיד סגן שר במעמד של שר. הוויכוח הפוליטי והמשפטי סביב החקיקה רק התחיל היום, אבל איכשהו זה לא סוף אופטימי. בקדנציה הזאת הפך ליצמן מסגן שר לשר, אמנם בעקבות עתירה של יש עתיד, אבל היה משהו מעודד בכך שאחרי שנים רבות של איסור, התירו גדולי התורה לנציג של אגודת ישראל לכהן בממשלה. מה גם שליצמן זכה למחמאות רבות והוביל בסקרי דעת קהל בתואר השר הפופולרי ביותר. סגת עבודות השבת, עבודות הרכבת בשבת, כנראה גרמה לנסיגה מההיתר הזה, שמשמעה שר מטעם יהדות התורה אינו יכול להיות אחראי למכלול פעולות הממשלה. מנקודת המבט הממלכתית של מי שרוצה לראות אינטגרציה מלאה של הציבור החרדי הגדול בחברה הישראלית, זה בוודאי לא happy end. אנחנו מתחילים. אז מה היה לנו היום? למי שבונה על ההפגנות באיראן, אלה עדיין נמשכות היום, אם כי לא ברור מה היקפן ועוצמתן. האיראנים שוקדים ביעילות על חסימת הנתונים ברשתות החברתיות וטוענים, זו בכלל לא מצוקה אמיתית, אלא הפעלה של המשולש סעודיה, ארצות הברית, ואנחנו כמובן ישראל. בהמשך נשיא איראן רוחני צפוי לנאום ולהתייחס להפגנות בארצו. חוק המרכולים, סימן שאלה מרחף על החוק הזה. יושב ראש הקואליציה אמסלם, שזה הרגע העביר את הבייבי שלו, חוק ההמלצות, מסביר לשותפים החרדים שהוא מתקשה להעביר את חוק המרכולים. האם זה משבר אמיתי או מכה קלה בכנף? נמתין ונראה. מרכז הליכוד הערב עושה את מה שלא עשתה הממשלה עד כה, ומצביע בעד החלת החוק הישראלי על ההתיישבות בשטחים. האם זה ייגמר בהצהרה סמלית בלבד, או יהפוך לחקיקה משמעותית בהמשך? ומה יעשו בדיוק הפלסטינים אם זה מה שיקרה? הפיתורים בטבע, הודעה, איך לומר, מתעתעת, שהתפרסמה היום, חוגגת את השארת המפעל התבליות בירושלים. בפועל ניתן למפעל חמצן רק עד 2019, אז הוא ייסגר לצמיתות, והליך הפיתורים בשנה הקרובה אמנם צומצם, אבל עדיין יפוטרו מאות עובדים כבר השנה. והלילה, חגיגות פתיחת השנה האזרחית החדשה, ההכנות ברחבי העולם בעיצומה, נדמה שגם פה מתאימה הברכה היהודית, תחלה שנה וכללותיה, ותחל שנה וברכותיה. עכשיו אנחנו אל מרכז הליכוד, זה מכונס בשעה זו, זה אירוע חגיגי בליכוד, מבחינה זו שהם אמורים לתמוך בחוק, בכך שהחוק הישראלי יחל על ההתיישבות ביהודה ושומרון, ואנחנו איתך, שר זאב אלקין, שמצטרף לנו משם, ערב טוב לך. ערב טוב, גאולה. מיותר לומר שאתה תומך. קצת מוזר שזה לא הממשלה מובילה, אלא מרכז הליכוד. אתם לא הממשלה הכי הכי ימנית שאמורה הייתה להעביר את זה בעצמה? לא, זה דווקא לא מוזר. אני מבין שכבר שכחנו מה זה מפלגות דמוקרטיות במדינת ישראל, כי התרגלנו למפלגות בסגנון צפון קוריאני של יש עתיד ויאיר לפיד, שבהם המנהיג ממנה את כולם וקובע את כל העמדות לכמה קדנציות קדימה. אנחנו מפלגה דמוקרטית, יש אצלנו מוסדות התנועה, הם הכוח העליון בתנועה, ומתכנסים פה הרבה מאוד חברי מרכז הליכוד, אולם מלא מהקצה לקצה, כדי לקבל החלטה היסטורית של תמיכה בבנייה ביהודה ושומרון ותמיכה בהחלת ריבונות ישראלית בהתיישבות יהודית ביהודה ושומרון. הסיפור עדיין מגיע לפתחכם. הקביעה הזאת היא צריכה להנחות את כולנו, את שרים, חברי כנסת, נציגי התנועה, למימוש של המדיניות הזאת. ליכוד כתנועה דמוקרטית ואידיאולוגית מוכיחה פעם נוספת שהיא זאת שמובילה את המחנה הלאומי. היא זאת שהמוסדות שלה, למרות כל ההשמצות, את יודעת, דיברו על מרכז הליכוד, כי מוסד שעוסק בג'ופים, שעוסק בסוגיות פרסונליות, והנה היום התכנסו פה הרבה מאוד חברי מרכז, ומה שמעניין אותם זה אידיאולוגיה, אידיאולוגיה של הגנה על ארץ ישראל. זה בדיוק העניין, למה לא עשיתם את זה קודם? כאן, היום, לא אתם כליכוד, אתם כממשלה שכל רכיבי הסופר ימנים היו יכולים להעביר את זה. שרים וחברי הכנסת, תראי אותם עם סרטים כתומים, עם סרטים כחולים. כמו הסרט הזה. הסרט הכתום של פעם מחליף את עצמו בסרט הכחול של החלת ריבונות. תגיד, איפה ראש הממשלה באירוע כל כך חשוב הזה? הוא לא מנסה לגמד את האירוע, לפחות מבחינה מדינית, לא ליצור אוהה על מנת שלא ירגיז את האמריקנים למשל? זה לא אירוע שחשוב לו?
לא, לא חושב שמישהו מנסה לגמת את האירוע. יש פה את כל השרים בכירים של התנועה, יושב ראש הכנסת, חברי סיעה, כמו שאמרתי, ראש הממשלה לא מופיע בכל כינוס של מרכז הליכוד, אבל אם הוא לא היה רוצה את האירוע הזה, הוא לא היה מתקיים. ולכן אני חושב שיש פה חגיגה גדולה לדמוקרטיה, יש פה חגיגה גדולה לליכוד כתנועה אידיאולוגית שמובילה, כפי שאמרתי, את המחנה הלאומי. איך זה מתיישב, השר אלקין, עם שתי מדינות לשני עמים? אם אתם בעצם בהגדרה קובעים אילו שטחים שייכים ליישובים ביהודה ושומרון, מה ישנה לך כך מסע ומתן? אלא אם כן אתם מתנערים משתי מדינות לשני עמים ונאום בר אילן. הרי תראי על מה מבוססת השאלה שלך. לפלסטינים מותר לטעון ולדרוש את יהודה ושומרון כולה ואת רצועת עזה. לדרוש כולם לא יכולים, השאלה מה עושים בפועל. מדינות. אבל בואי תסתכלי מה קרה ב-25 שנים האחרונות. היה לנו ויכוח עם הפלסטינים על יהודה שומרון וחבל עזה. אנחנו רצינו את השטח והם רצו את השטח. הפלסטינים היום שולטים על רצועת עזה כולה ו-40% מיהודה ושומרון. לאן אנחנו התקדמנו במימוש התביעות הלאומיות והביטחוניות שלנו? הרי יש הרבה אזורים בארץ שאין ויכוח עליהם אפילו בין ימין ושמאל, שהם צריכים להיות חלק ממדינת ישראל בכל תסריט שהוא. זה מוזר לומר שהליכוד בשלטון כל כך הרבה שנים ולא התקדמתם לשום מקום, אז מה זה אומר עליכם? למה לא קידמתם? לא נכון, אנחנו התקדמנו. הליכוד הזה שהכיל את הריבנות על רמת הגולן, והליכוד הזה שיכיל את הריבנות על יהודה ושומרון. זה דורש שינוי שיח, זה דורש גיבוש קונסנזוס רחב בעם, והכינוס הזה של מרכז הליכוד הוא שלב מאוד מאוד חשוב בגיבוש הקונסנזוס הזה, ובתהליך שיביא אותנו כמה שיותר מהר לעניין הזה, החלת ריבונות ישראלית על יהודה ושומרון. האם מישהו מאמין היום שמעלה אדומים לא תהיה ישראלית? האם מישהו מאמין היום שאריאל לא תהיה ישראלית? כן. ברור שאין דרך חזרה, ולכן ההחלטה היום על החלת ריבונות, על ההתיישבות היהודית ביהודה ושומרון, היא צו השעה ומוטף שעה אחת קודם. אוקיי, אני מאוד מודה לך, סרגי, תודה רבה. תודה רבה, גאולה. תודה רבה משם. כאמור, ההמשך הוא שחשוב אחרי ההחלטה הזו היום במרכז הליכוד. עכשיו לסיפור מסריח, חזית חדשה נפתחה היום, נפתחה חדשה ישנה, צריך לומר, ראש עיר ירושלים ניר ברקת מול שר האוצר משה כחלון, בעיריית ירושלים מוחים על גובה המענק הזעום שהאוצר לדבריהם מעניק לעירייה, ומנצלים את המשאבים הציבוריים של העירייה, את מסעיות הזה, ולמשל, בשביל להעביר את הפואנטה שלהם. הנה הכתבה. ריחות חריפים של דז'ה-וו והשפעה קידמו הבוקר את פניהם של עובדי משרד האוצר בירושלים, בעת ששפכו שם אנשי העירייה ערימות של זבל וחסמו כבישים ראשיים בעיר. אגב, באוצר חושדים שגם בעיות באספקת המים הבוקר במשרד לא היו ממש מקריות. למה? תלוי את מי שואלים. ראש העירייה שמוביל את המחאה, אמנם לא קורא לשר האוצר חלילה הפרחח מאולגה, אבל טוען שכחלון חונק אותם כלכלית ונוקם בו פוליטית ואישית. שר האוצר מנגד טוען שבתקופתו דווקא הוכפה למענק המיוחד והגיע לשיא של כל הזמנים. הפער ביניהם עומד על מאות מיליונים בכל שנה. בירת ישראל מתנהלת ללא תקציב ב-1/12, והאוצר שם לנו כתף קרה. אפילו לא מתקיים דיון. בושה וחרפה. איך זה ייגמר? כלכלית, אולי באמצע. אבל לא להתבלבל, זה ממש לא רק סיפור על כסף, אלא קרב פוליטי, שלא כחלון ולא ברקת לא יכולים להרשות לעצמם למצמץ בו ראשונים. ערב טוב לך, ניר ברקת. ערב טוב, גאולה. תסביר לי את המשפט, את הסלוגן, כחלון, תחליט על ירושלים או פוליטיקה. למה אתה הולך לו על הראש? למה אתה סוגר איתו חשבון? זה כבר שנה שלישית ברציפות שמשרד האוצר מתעלם לחלוטין מהאתגר התקציבי של ירושלים. שנה שלישית ברציפות שבאופן אישי הוא לא מוכן להיפגש, הוא מנחה את האנשי האוצר לא לדבר עם עיריית ירושלים, והאתגר של העיר ירושלים לא נעלם. אז כל בר דעת מבין שזה נושא אישי, יש לו כנראה משהו. מה יש פה? הוא לא אומר, אבל זה התחיל ברגע שאני הצטרפתי שתמכתי בבנימין נתניהו, ראש הממשלה בבחירות האחרונות, אולי על איזושהי ציפייה מאז, הוא לא מדבר איתי. אולי הוא נעלב ממשהו, הוא לא מסביר. אבל רוב ראשי העיר היהודים בטח תמכו בנתניהו, איתם הוא לא סוגר חשבון, רק איתך. אני באמת מציע לשאול אותו את השאלה הזאת. הוא לא מסביר, הוא לא אומר, רק נעלם. ומתאמר בעיר ירושלים. עזוב, אתה יודע מה, אתה לא אוהב אותי על הכיפק, אבל אל תתאמר בעיר ירושלים, האתגר של העיר ירושלים לא ייעלם, לכן הוא צריך לבחור.
פוליטיקה או ירושלים, שיתמוך בעיר ירושלים. לא בי, אני לא מבקש כלום. אני בשקל לשנה לא אבקש 2 שקלים. אמרת נעלב? נעלב ממה? מאית מתחתך בו? אני, גאולה, נשגב מבינתי. באמת, אף אחד לא מצליח להבין. אף אחד שמנסה לתווך חברי כנסת, שרים, ראש ממשלה, אנשים, גופים שלישיים. כל מי שאנחנו שולחים. אני היום מוכן לפגוש את השר כחלון, לשבת ולדבר איתו. לי אין שום דבר אישי נגדו. רגע, אמרת שראש הממשלה גם ניסה לתווך ביניכם? זה מה שאתה אומר? ועכשיו... שנים קודמות ודאי, בוודאי. בשנה שעברה, בשנה שעברה, בזכות ראש הממשלה, ההתערבות שלו, בסוף נפטר המשבר. או נדחה לשנה הזו. זה פשוט הזוי בעיניי, ששר במדינת ישראל, שר אוצר, כחלון, עם הרשות הפלסטינית, עם, הוא מוכן להיפגש. עם ראש עיריית ירושלים, שאין לי בעיה כזאת עם שרים אחרים, הוא לא מוכן להיפגש? אתה יודע מה, אתה לא רוצה להיפגש, שים בצד, זה לא הנושא. תראה, שר האוצר מציג נתונים אחרים לגמרי, ועל פיהם התמיכה בירושלים שולשה בתקופתו כשר אוצר. מענקי סי של כל הזמנים, הוא אומר מענקים מיוחדים בגובה של למעלה מ3 מיליארד שקלים, הפחתת מס חברות על ירושלים. כל זה הוא מה? הוא שקר? הוא משקר? זה חצי שקר, כי להגיד חצי אמת זה לעתים יותר גרוע משקר. כאן מדובר על משאבים שהולכים לפיתוח, לחברות, זה מצוין. אין לנו בעיה עם זה. אבל ההבדל הוא בתקציב השוטף של עיריית ירושלים, תושב ירושלמי, עיריית ירושלים משקיעה ברווחה, בחינוך, בתרבות, בניקיון. סך סל השירותים השוטף של העיר ירושלים הוא חצי מתל אביב, הוא 30% פחות מהממוצע הארצי. כן, אבל יכול להיות שזה אתה, ראש העיר ברקת, שנוח לפוליטית עכשיו להתעמת עם שר האוצר, כי גם אתה מכוון גבוה, גבוה בליכוד, ואתה מנצל את האירוע פוליטית. אבל זה 3 שנים, אני... הגיעו לזה כבר 3 שנים, אנחנו נאבקים על אותו דבר. לא צריכים להטיף לי מוצר על מה זה ניהול. אני מעדיף שמשרד האוצר יסתכל קצת מחוץ לקופסה שהוא נמצא בה, ולחשוב איך פותרים בעיות קצת יותר ברמה אסטרטגית. כן, מכיוון שאתה נותן להבין שזה עניין אישי ואישי נגדך, מה השלב הבא מבחינתך, מה הצעדים הבאים שלך, בהנחה שכחלון לא מטלפן? מבחינתי, הצעדים הבאים שלי זה המשך מאבק בכנסת, בעיתונות, בתקשורת, רתימת שותפים. לא נשקוט עד שירושלים לא תקבל את מה שמגיע לה. אוקיי, אני מאוד מודה לך, ראש עיריית ירושלים, ניר ברקת, תודה רבה. עניין אחר, אחרי הסרטון שבו נראית את תמימי נערה פלסטינית מכה קצין וחייל, היום התפרסם תיעוד נוסף מאותו אזור, בתיעוד נראים פלסטינים מיידים אבנים לעבר ג'יפ של צה"ל, תכף נדבר עם כתבים נוספים בעניינים נוספים בענייני היום, אבל קודם איתך בעניין הזה, ענבל תמיר, אתה עם הפרטים, ענבל. כן, זה סרטון מיום שישי שכפי שאמרת מתפרסם היום מדיר ניזם, לא רחוק משם אותו אזור, כאשר פלסטינים בסרטון, כמה עשרות פלסטינים נראים שם כשהם מיידים אבנים. אנחנו יכולים לראות את זה עכשיו, מיידים אבנים לעבר שני רכבים, שני ג'יפים של הצבא. הרכבים נוסעים אחורה, נוסעים רוורס, מסתובבים ויוצאים מהמקום. זה סרטון שרץ ברשתות הפלסטיניות והיום מהבוקר גם ברשתות הישראליות. צריך להגיד, זה תלוי מאוד מה הייתה המשימה שלהם. יכול להיות שהדבר הנכון מבחינתם באותו רגע אכן הייתה לצאת משם, לא הייתה להם משימה אחרת בכפר, הם היו מה שנקרא פורקים ויוצאים ומשיבים באש לעבר המיידים, יכול להיות שזה היה נגמר אחרת. תודה רבה לך, ענבל. גופת גבר בשנות ה-30 לחייו הותרה היום באתר הפסולת חיריה, נלקחה למכון לרפואה משפטית באבו כביר, ועכשיו נבדק חשד לרצח באירוע הזה, ורום ליאור כתבה עם המשטרה מתל אביב, מצטרפנו עכשיו עם הפרטים, הישר מאתר חיריה, מה יודעים על האיש הזה? שנמצא שם. שלום גאולה, ערב טוב. אכן חשד שנבדק בשלב הזה, חשד העיקרי באירוע הזה, הוא חשד לרצח של אותו גבר בן 30. חלק מהדיווחים שאנחנו קיבלנו כבר בשלב מוקדם של האירוע הזה, מאנשי הזיהוי הפלילי שהיו בזירה, מדברים על כך שבאותה גופה נמצא גם סימן ירי אחד. זו עדיין לא עובדה שהם מוכנים לחתום עליה, היא עדיין נבדקת, אבל זה איזשהו פרט שהתגלה בשלבים מוקדמים, ולכן גם עלה בשלב מוקדם חשד לרצח. כדי לאמת את החשד הזה, ממש בשעה זו נמצאת גופת הגבר שהותרה כאן בשעות הצהריים במכון לרפואה המשפטית, שם מבצעים בנתיחה שלאחר המוות, גם כדי להבין מה הרקע לאירוע הזה, גם כדי להבין כמה זמן עבר מאז המוות של אותו אדם, וגם בניסיון לאמת את זהותו שכנראה כבר ידועה למשטרה.
מעבר לכך, החקירה נמשכת גם בכמה מישורים נוספים. עובדי אתר הפסולת כאן תושאלו על ידי השוטרים, גם מצלמות האבטחה נאספו כדי לנסות ולהבין איזו מסעית הביאה לכאן את הגופה ומאיזה אזור היא הגיעה. סביר מאוד להניח שלפחות על חלק מהשאלות הללו כבר נקבל תשובות בשעות הקרובות. רון, תודה רבה לך. אפשר לתרגל שנת 2018, זו בפתח, בברלין, כמו בבירות אירופאיות רבות בכלל, בכל העולם מתכוננים לחגיגות השנה החדשה, ועכשיו כבר אפשר לשמוע את ההכנות מאחורייך, כתבתנו באירופה, אנטוניה ימין, הישר מברלין, חגיגות לצד הערכות ביטחונית מן הסתם. נכון מאוד גאולה, אנחנו נמצאים ממש על שער ברנדנבורג, המקום שבו הכל עומד לקרות. את יכולה לראות כבר מאחוריי את המוני בני אדם שהתחילו להתאסף כאן כדי להשיג בעצם מקום בשורה הראשונה. לקראת חצות צפויים להגיע לכאן מעל מיליון בני אדם שצפויים לחגוג את השנה האזרחית החדשה, אבל באמת גאולה, כמו שאמרת, לצד החגיגיות גם חשש ביטחוני כבד בכל רחבי אירופה. כאן בברלין 1,600 כוחות ביטחון שפזורים ברחוב, בפריז מעל 10,000 שוטרים שמסיירים ברחובות, ומספרים דומים אפשר לראות גם בלונדון, בבריסל, בברצלונה ובמוסקבה. בעצם המטרה של כולם גאולה, למנוע את הפיגוע הבא. אוקיי, תודה רבה לך אנטוניה. אנחנו יוצאים לתשדיר אחד קצר, ואחר כך מואב ורדי יהיה פה עם נאומו של נשיא איראן רוחני, התייחסות ראשונה שלו להפגנות באיראן. ההסתדרות על השכר המינימום ל-5,300 שקלים. העלאה היסטורית של 1,000 שקלים. נתקלתם בבעיה? חייגו להסתדרות. כוכבית 2383. ההסתדרות. מובילים שינוי חברתי. אם לא תדעו, איך תבחרו? האם הדג שלכם טרי? אמנון ישראלי מגיע למרכול כ-24 שעות אחרי שיצא מהבריכה, והוא טעים, בריא ומזין. אמנון מייבוא? לכו תדעו. יש אמנון ישראלי טרי ויש כל השאר. עכשיו אתם יודעים, אז מה אתם בוחרים? רק אמנון ישראלי, טרי, מפוקח, בריא. בזכות ההסתדרות על השכר המינימום ל-5,300 שקלים, העלאה היסטורית של 1,000 שקלים. נתקלתם בבעיה? חייגו להסתדרות. כוכבית 2383. ההסתדרות. מובילים שינוי חברתי. חוזרים להפגנות באיראן. נשיא איראן רוחני מדבר. אנחנו איתך מואב ורדי. ומה הוא אומר מואב? הנשיא הרוחני למעשה הוא לא מדבר כי הנאום הזה מוקלט ועוד לא משודר, אבל אנחנו ממה שיוצא ברשתות האיראניות בעיקר, אנחנו רואים שהוא אומר בעצם האיראנים יש להם זכות להביע מחאה, אבל אין מקום לאלימות. עוד אומר רוחני, אין זכות למישהו מבחוץ שהוא נגד איראן להביע תמיכה בעם האיראני, ובעצם מתייחס לטראמפ ואומר, אני רוחני אפעל רק בהתאם לאינטרסים של האומה האיראנית, שום דבר אחר לא יניע אותי מלעשות את מה שאני חושב או יסיט אותי מדרכי. בעצם אומר רוחני, א', העניינים בשליטה, הפגנת שליטה, וב', שימי לב מה שמעניין, בעצם הוא לא תוקף את המפגינים בעצם אותם מפגינים שיוצאים לרחוב. הוא אומר, זכותכם להביע מחאה, זה בסדר להביע מחאה, אבל לא באלימות. הוא מנסה להכיל את זה, הוא עוד לא שולח מה שנקרא את הבסיג', את הכוחות המזוינים, את אלה שיודעים לדכא מהפכות כמו שראינו ב-2009 ביד ברזל, הם עוד לא ברחובות, מנסה להפגין שליטה, מנסה להגיד, זה בסדר להביע מחאה, אבל לשים גם גבול. יש גם הבטחה בדברים שהוא אומר, יש משהו במה שאתם דורשים, ולכן יהיו הטבות כלכליות כאלה ואחרות על מנת להקל חייכם, או רק זכותכם להפגין? לא, עוד לא. אנחנו עוד לא יודעים על מסר כזה. הנאום גאולה הוא נאום מקולט מראש, יושודר ב-8:30, סליחה, שעון ישראל, בעוד ממש פחות משעה, ויוצאים ממנו חלקים. יכול להיות שהוא יגיד איזשהו מסר כזה בנאום המלא. כרגע בינתיים אנחנו עוד לא מקבלים מהשברירים האלה איזה תמונה למה שרוחני יגיד במובן הכלכלי הזה. עכשיו צריך לומר, רוחני הוא במובן מסוים נוח לשלטון,
כקולי הברקים למחאה הזאת. זאת אומרת, למעשה יכול השלטון להקריב את רוחני ולהגיד, תשמעו, בסדר, אולי המדינות הכלכלית היא כשלה, אז רוחני הוא האשם ולא אנחנו האשם. אתה יודע, מואב, אם יש משהו בדבריו על אלה שמלבים לכאורה את המחאה הזו, אולי ארצות הברית וציוצי טראמפ, סעודיה, ישראל? אני לא שומע אתכם. מואב, אתה שומע? האם הוא מתייחס למישהו שמלבה לכאורה את המחאה הזו, שאינה אותנטית? אוקיי, אלה התמונות משם, אלה עיקרי דבריו של רוחני עד כה. תודה רבה לך, מואב. איראן, מה הגודל שלהן? מה הנפח שלהן? תלוי את מי שואלים, כי אם עוקבים אחרי כלי התקשורת הערבים שיש להם עניין בלבחוש במתרחש באיראן, אז התמונה יכולה להיות ממש מוגזמת, ובדיוק על כך ידבר עכשיו איראן זינגר, ראש תחום העולם הערבי, איראן. מה שאנחנו רואים, גאולה, ב3-4 ימים האחרונים, אלה דיווחים סותרים, הדיווחים שמגיעים מהתקשורת הערבית. אם למשל מסתכלים על מה שקורה בערוץ אל-ערבייה הסעודי, הוא ממש משדר מסרים שמגיעים ישירות אל המארגנים של ההפגנות, כאילו משדר דפי מסרים שנועדו לחדד את המסר שזה הזמן שצריך לנצל כדי לצאת לרחובות. אם עוקבים אחרי כלי תקשורת אחרים שפחות מזוהים עם המתנגדים של המשטר בטהרן, התמונה שם היא תמונה שונה. גם השימוש במושגים, כלי תקשורת ערביים מדברים במונחים של מהפכה, אינטיפאדה, אביב ערבי, וכלי תקשורת אחרים ששומרים על אובייקטיביות במאבק הזה בין הסונים לשיעים, בין האיראנים לסעודים, אלה נזהרים יותר ולא נותנים לאירועים בשלושת ארבעת הימים האחרונים את הממדים הגרנדיוזיים שמנסים לשדר לנו. אז מה יחשב לאומדן אמיתי? אם אפשר להגיע לכזה? קשה לדעת, קשה לדעת. אנחנו מנסים איכשהו להגיע לממוצע, או למצוא את המחנה המשותף, אם אפשר, בין דיווחים שמגיעים מכלי תקשורת בתוך איראן, וכלי תקשורת מחוץ עלה, ואנחנו באותה עת, אנחנו גם צריכים להבין את מי אנחנו מסקרים, לא רק את המשטר בטהרן ואת העם האיראני שיוצא לרחובות, אלא גם אחרי אלו כלי תקשורת אנחנו עוקבים ולהבין מה האינטרסים שלהם. כשסעודיה אומרת, או כלי תקשורת סעודים אומרים שההמונים יוצאים לרחובות למה שהיא מכנה מהפכה או אינטיפאדה, צריך להבין שזה מה שהסעודיה או רשת אל-ערבייה רוצה שיקרה, אבל עדיין לדעתי מוקדם מדי להסיק שזה המצב. הנה אולי דוגמה לאיך הדברים נראים היום מכלי תקשורת סעודים ומצרים לעומת התקשורת בטהרן שמביאה את הדוברים האיראנים הרשמיים. הנה. متظاهرين اثنين على الاقل قتلوا برصاص في احدى المدن الايرانيه التي تشهد تظاهرات عارمه احتجاجا على سياسه الحكومه الخارجيه والفساد والفقر. ما ترونه امامكم هو شيء غير عادي وشيء خطير ان ترى الربيع الايراني. در این درگیری ها رد پای گروه های تکفیری معاند با نظام و سرویس های بیگانه کاملا قابل مشاهده است و در بررسی هایی که به عمل آمده رد پای سرویس های خارجی کاملا نمایان شده است. ماشه بطوخ כן. זה שגם אם ההפגנות אינן גדולות כפי שמתנגדי המשטר מנסים לטעון, המשטר בטהרן לחוץ מאוד, ואת זה אפשר לראות בהודעות שיוצאות משם ביממה האחרונה. תודה רבה לך, איראן. ואפילו מראה את ההפגנות כאן ברושיל, כאילו זו המאומה האמיתית, ההפיכה האמיתית נגד השלטון בישראל. יחיה הבדל, תודה רבה לך. תחילתה של השנה האזרחית החדשה היא לרוב גם האות לרפורמות שמסתיימות, או כאלה חדשות שנכנסות לתוקף. איתנו שאול אמסטרדמסקי, ראש התחום הכלכלי, שאול יעשה לנו מעט סדר בעניין. אני בעיקר בעניין של לשמוע כמה אשלם פחות, אם אתה יכול. תראה, אני לא יודעת כמה את תשלמי פחות, אבל בואי נגיד ככה. אם את סובלת מאיזושהי בעיה שבגללה את מקבלת קצבת נכות, אז תדעי שקצבת הנכות שלך צפויה לעלות בכמה מאות שקלים בתחילת השנה. אבל אם את משלמת ארנונה, שזה פחות או יותר כולנו, אז תדעי שגם הארנונה שלך תעלה בקרוב מאוד. אגב, בערך ב3%, אבל יש עיריות שמבקשות להעלות את זה יותר. אם את חברה, המס שאת משלמת למדינה במסגרת מס החברות ירד ב1%, וייתכן מאוד שירד גם בשנים הקרובות. ואם יש לך הרבה מאוד דירות בבעלותך, אז תדעי לך שהטבת מס עוד מתקופת יאיר לפיד, שהיה שר אוצר, צריכה להיכנס לתוקף בקרוב. הטבת המס הזאת בעצם אומרת שאם תמכרי את הדירות האלה, תשלמי פחות מס שבח. בקיצור, אני עונה פרפקט להגדרת הלא מתאימה לכמעט כלום, מלבד לשלם יותר ארנונה. כנראה, אבל... אני חוששת.
אם במקרה את מתכנת חופשה בכנרת, אז תדעי שממש מעכשיו החופים בכנרת אמורים להיות חופים שקטים. האיסור על כניסת רמקולים ומוזיקה מרעישה נכנס לתוקף, אז אולי את יכולה להתנחם לפחות בזה. נשמע טוב, תודה רבה שאול, שנה טובה. תודה גאול, שנה טובה. הכדורגל הישראלי זוכה בדרך כלל תשומת לב שלילית בשל היכולת של השחקנים, אבל עכשיו מתברר שקיימת בעיה חמורה גם במגרשים עצמם. ובתחקיר שנשדר עוד מעט בחדשות הערב עולה שבמספר ערים יש פער עצום בין דרישות המכרזים לבניית המגרשים, לבין איכות הבנייה הירודה בפועל, והכל כדי לחסוך כסף. ערב טוב אורן אהרוני, אורן, התחקיר הוא שלך וזה נשמע מושחת מעצם הדיבור. השאלה אם זה באמת ככה במה שראית. ערב טוב. תראי, בדקנו מספר עיריות, בדקנו את המגרשי כדורגל שהם הקימו, מדובר בעלות של מיליונים. עכשיו, עלינו שם בעצם על שני חשדות עיקריים. חשד אחד מדבר על שוחד, ואנחנו מביאים גם עדויות של זה, שבאמת קבלנים זוכים ומבקשים מהם כסף, ממש שוחד לכאורה. הדבר השני זה ביקורות, דוחות ביקורת שאנחנו מראים, שלצורך העניין יכולים לרמוז על סוג של הטיית מכרזים, מכירת מכרזים, דברים שדומים לקבלן או מפקח שרוצה שמישהו ספציפי יעבוד, כי אז יצא לו דברים טובים מזה. אלה הדברים. ומעל הכל, גם נראה את מגרשי הכדורגל. בסוף, יש את המגרשים, תראי את המגרשים. זה מגרשים שאלה של צילמנו לפחות, אלה שבדקנו לא ממש ראויים למשחק. בלשון עמית פח. כן, בדיוק. והנה חלק קטן, זה לא רק כדורגל, זה גם המגרשים, לא רק השחקנים, הנה חלק קטן ממה שישודר הערב בכתבה. הייתה תלונה אצלכם על שוחד בהקמת מגרשי כדורגל סינתטיים. אני לא יכול לדבר, אני אגש את התלונה. המנהל שלכם פה? אתה מוכן לדבר איתו? רק תגיד לו מה היה לך, מה אתה מפחד? אז לא, הקטע של המשטרה והטלפונים והחקירה וזה, הרג לי את הבריאות. זה סיפור על הכדורגל הישראלי, על חשד לשחיתות, על חשש למכרזים תפורים, ואיך גורמים לכסף ציבורי שאמור להיות מושקע במתקנים ציבוריים להיעלם. אבל בהרבה מאוד כספים, זה פרויקט של מעניין, עוד מעט נראה את כל הכתבה המלאה שלך והמגרשים המוזנחים שנראים רע מאוד. תודה רבה לך, אורן, על הדברים. תודה. עד כאן המהדורה המוקדמת, תשדיר אחד וחוזרים עם כותרות חדשות הערב.